העזות היא מידה גרועה ברוב פעולותיה, היא הפך ממידת הבושה, כי הביישן מעביר על מידותיו, וחומל וסולח ומוחל, אבל מישהו עז פנים לא יתבייש מפני איש, אך עומד בעזות עם כל אדם, ועושה כל מעשה רע ולא יתבייש, אך מתחזק ברעתו ומתקשה בעבירה. ועל זה נאמר, חזקו פניהם מסלע. ונאמר, והבנים קשה פנים וחזקי לב. וכל המעלות הטובות הנאמרות על הבושה הם הפך בעזות. וכאשר מתגבר האדם במידה הזאת, נבזהו מאוד בעיני בני אדם, אפילו הוא חכם, והרבה רעות נגררות אחר העזות, שהוא מאס פנים מבני אדם, לא ימלט מן המחלוקת ושנאה וקנאה, ומי שהוא מזעיף פנים, הוא מכחיש ייחודו, ולא יישא פני גדול ופני זקן לא יכון. וכל עבירות שבתורה הן קלות בעיניו לעבור עליהן, הכל לפי רוב העזות שבו. ועליו נאמר, אז פנים לגהנם. והאז נקרא רשע, שנאמר, האז העז איש רשע בפניו. והרשעים מגונים ומאוסים לפני השם יתברך, בשם הרשעים מגונה, כמו שכתוב, ושם רשעים ירכב. על הבושת נאמר, וילמד ענבים דרכו, ועל העז הרשע נאמר, ודרך רשעים יעוות. מי שיש בו מידת העזות, עושה עבירות חבילות חבילות, וחושב עצמו צדיק, ועל דרך זה אנו מתוודים, אין אנו עזי פנים וקשי עורף לומר לפניך, השם אלוקנו, צדיקים אנחנו ולא חטאנו, אבל חטאנו אנחנו ואבותינו ואנשי ביתנו, וזוהי מידה רעה חולה. מישהו רשע ויאמר לא חטאתי, ועל זה הקדוש ברוך הוא שופט ואינו מרחם עליו, כמו שכתוב, הנני נשפט אותך על אמרך לא חטאתי, וכתוב, הוא מודה ועוזב ירוחם, וזה הדרך האז, הוא רחוק מאוד מדרכי התשובה, ועל הזונה נאמר, העזה פניה ותאמר לו. המידה הזאת היא רעה מאוד, כי מביאה את האדם לבייש את חברו ואת העניים, כעניין שנאמר, תחנונים ידבר רש, ועשיר יענה עזות, וכל שכן היא מבייש את רבותיו ומאס פניו נגדם, ומקשה אורפו נגד מוכיחיו מרוב עזותו, אז המידה הזאת מוציאתו מן העולם, וראוי להרחיקה מנפשו. אך המידה הזאת משובחת מאוד בעזות התורה והעבודה, להעז פניו נגד הרשעים ולהקשות עורפם כנגדם, שלא לשמוע לעצתם ושלא להודות על שקריהם ותועבותיהם, ושלא להחניף להם, וצריך להעז פניו אף בקיום המצוות, אף אם יצחקו בו בני אדם. וצריך להעז פניו נגד רבותיו לשאול מה שאינו יודע, ולא יתבייש בזה. וצריך להעז פניו להוכיח בני אדם לגלות להם חטאותיהם. וצריך האדם להחזיק על המידה הזאת, להכניע במקום הגנאי ולהתגבר עליה כפי כוחו. כי קשה מאוד להימלט מן המידה הרעה הזאת, אם לא שישים חזק כוחו ועוצם גבורתו לנצחו, ולהעבירו מפניו במקום החטא, ולהעמידו בקרבו
ועל פניו במקום אשר מקבל שכר על קושיות עורפו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.